אני רוצה לדבר איתכם כי זה סודי. אני גם מנוע מלדבר איתכם על זה כחושך כאן ואני לא רואה מה כתוב. אתם מבינים כמה זה סודי, חשאי, תקשורתי, חדשני ומהפכני? שמתם לב שכל המילים האחרונות שאני אומר נגמרות ביוד? חוץ מיוד. שקט, יוד. אמרתי יותר מדי, זה לא לטלפון. זאת אומרת, זה כן לטלפון, זה לא לטלוויזיה. התכוונתי, זה גם לטלוויזיה, אבל לא עכשיו! ששש! הייתי גדול, לא אמרתי בזק. פלטתי או לא פלטתי? רואים משהו עם הוונטילטור הזה?